שלום לכולם. לא צועקים, אנחנו לוחשים. רצינו לספר לכם על הקואופרטיב, מועדון דמוקרטי בגן בגדים, שאפשר לשתות בתה וקפה כמה שרוצים ולא משלמים. לא, צריך לשלם. צריך לשלם? צריך לשלם. טוב, שימו שקל 2, הכל יהיה בסדר. המועדון כולל בתוכו בגדים של בגדי מעצבים, וחוץ מזה יש גם פינת קפה ואתנחתא. גילי, תספר לנו קצת על המועדון. טוב, אנחנו מנסים לעשות סרטון, איך אמרנו? סרטון אישי. לא, לקדם את המועדון. ולא יודע, אין לי מילים פתאום. תספר משהו על המועדון. אין לנו מילים. תבואו לראות וזהו. בן יהודה 49, למטה במדרגות. אנחנו שם. אנחנו לא שם, אנחנו פה. נקווה שגם אתם. אנחנו לא שם עכשיו, אנחנו נהיה שם. מדי פעם אנחנו שם. מדי פעם אנחנו שם. אנחנו למעשה יותר פה נראה לי בקפה ג'ו. אבל אנחנו גם שם. גם שם. כל טוב. ביי.